התוצרת מיוצרת בו במקום, בסבלנות, בשקידה וברצינות. מנעול, ידי, חליל. והנה אף אחינו בני ישראל, מוכרי בדים, בעלי מלאכה. ממרחק, ממעוף הציפור, אין הכסר אלא עיר חימר מדברית, דוממת, יבשה, כמעט ואינך מצפה לחיים בתוכה. אבל משנכנסנו אל תחומי המלח, נפגשנו עם יהודי הדרום, יהודי ורזזת, תינריר, יהודי ארפוד וריסני, שבט חי ותוסס, זקנים, נשים וטף. בדרום נמצאות העתיקות והמשומרות שבקהילות מרוקו. מתי באו לכאן? כיצד באו לכאן? יש אומרים שכבר במאה הרביעית ברחו יהודים מערי החוף, שם קשתה עליהם ידו התקיפה של שלטון ביזנץ הנוצרית. אל דרום הארץ, אל הרי האטלס ברחו. ופה מצאו להם מחסה. שבטי הברברים החופשיים התייחסו באהדה ליהודים. ובלב כל כסר מדברי תחמו להם מקום. באנו למקום בערב תשעה באב, בעת ההכנות לסעודה המפסקת שלפני הצום. התינוק המשתאה, אף הוא ישתלב בעולם היהודי המיוחד שעדיין אין הוא מבין אותו. נטילת ידיים וביצוע הפת. דמויות הסקנים, דמויות פטריארכליות שזקנתם מכבדת ומפארת את הקהילה. ואחר שפופים בבית הכנסת, מבקים את החורבן, זוכרים ומזכירים את היום הנורא. איכה ישבה בדד העיר רבתי עם, הייתה כאלמנה רבתי בגויים, שרתי במדינות, הייתה למס. בכה תבכה בלילה, ודמעתה על לחייה, אין לה מנחם. מכל אוהביה, כל רעיה בגדו בה,
היו לה לאויבים. גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח. ומעידות המצבות העתיקות בבית הקברות של אופרן. כבר מאות בשנים יושבים יהודים במקומות אלו. הרי האטלס הגבוהים, משכנם של שבטי הברברים, רכסים ענקיים שעל פסגותיהם שלג עולמים. אגויים, פאביה, תחסנט, אף פה בכפרים נידחים אלה נמצאו יהודים. קהילות זהירות, משפחות בודדות שנשתמרו בצביון מיוחד. צורת החיים אחרת. היהודים משולבים בנוף ובעבודה. לא רק עוסקים במלאכות אומנות כאחיהם במלח, אלא גם בעבודות אדמה של ממש. חורשים, זורעים, קוצרים, זורים. היחסים עם שכניהם הברברים טובים, אבל מסויגים. מוכתר הכפר עורך ביקור אצל היהודים. הסנדלרים היהודים עושים כיד אומנותם הטובה. כשנשלמה המלאכה מתכוננים כולם לשתיית תה. סביב קומקום התה הם נאספים, וביניהם השכנים הברברים. אורחותיה של קהילה עתיקת יומין זו, כמו מחזירים אותנו לעבר הרחוק שלנו, לימי האבות. למידה הטובה של הכנסת אורחים, אלא שבכוסות תה מרוקני, תה מנטה ריחני. בינם לבין עצמם תמיד מלבים את הגחלת. שותים בצמה ובגעגועים את פסוקיו של החכם. שלום עליכם. עליכם שלום, טובו וברכה. השם ישמרי, השם חזוכות ורוברים, זכרם של חיימה, שלום זאת, שלום בין ומשיכת ועדו, נשדה ועזר מן עליו רחם חילי, רשם מרמין. לכן כשבאו אנשי העלייה, הם מצאו את היהודים מוכנים. לא היה צורך בתעמולה ובנאומים. הם אמרו מיד, אנחנו מוכנים לעזוב הכל ולעלות. והיהודים מוסרים את עצמם בידי האנשים העושים מלאכתם במסירות ופשטות. ללא משרדים, ללא שולחנות, כאן בחצר. על האדמה, בין האבנים. מגיחה, לא יודע. ולרופא אין דרך אלא לגשש אחרי תווי כף היד על מנת להאריך את הגיל. قالك لا وين ورا نمشيو غير ما تسخناش هناك معاهم قالوا يديك قال ماشي يجي وهو بمكان مخينين اف تمنات زيوي كل ربيم ولاي تمنه ראשונה بخيهم كان יש لي يترجل لزدارين חדשים ولاي لزهوت חדשה يحرطو يعملو يحرطو كل شيء يعملو تبركله ها ولا يعطيوك مضرب باش تحرط انت تحرط שחר יום העלייה. הולכים להיפרד מקברי האבות. יזכרמנו אנו לטובה עם שעה.
وحدك على הכל מוכן? מוכן. הכל ברור? ברור. אם כן, קדימה. מוכנים הם כולם. כבר ארזו את חפציהם. כבר יצאו מבקתותיהם. הם ממתינים. תשמישי הקדושה זוכים לטיפול מיוחד. הסמל העתיק של לחם ומלח לסימן של ברכה ושלום. וממעמקי הקיר ליד דלת בית הכנסת הם עוקרים את המזוזה, את הסימן שהבדיל את בתיהם משאר הבתים דורות על גבי דורות. הסב ונכדו משני צידי העירייה מגוללים את עברם, את הגלות המסתיימת. סידורים אחרונים של רגע אחרון. חותמים על קבלות, מסמנים את המטען. ילדים הם מוסרים עצמם באמון בידי הצעירים הזרים. همك مزون في الله شو حداك كداش عندك في مراكش عندي ثلاثه ثلاثه في مراكش ولا هنا كداش ساكوسات لا هنا كداش عندك بوليزات غير البوليزات ديال السفالين سفالين على اسم اللي يعملوا على داويد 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 وعيسى داويد دهان انت شوفوا علينا بجوج ها شوفوا علينا بجوج هي ازن العزيز العزيز وحده ودهن داويد لا كان دهن داويد كان احنا دهان شوف داويد عندك كداش باليزات لا كيف شوف داويد وديك هاك الباليزات بحال عندك كداش عندك باليز سفالين علينا بجوج زوج علينا بجوج ايه كداش عندك باليزات جوج ما يبغاك شي وحده هنا وانت كداش عندك יציאת מצרים ממש. מצעידה אותם אמונתם העמוקה. הרצון לממש את חלומות אבותיהם. חלומותיהם שלהם. הברברים מלווים את האוטובוס בעיניים אילמות. לאן זה נעלמים היהוד שלנו? לאן זה נעלמו היהוד? מעולם שנגמר, מפרשת חיים שתמה, אל עתיד שהולך ונפתח לפניהם.